עדיין עם דחקות, מארחים היום את אמיר וטל, שהם בנו אתר שנקרא צחוק, שלום. אז קח את הרגע ותראה לנו את האתר שלך. אוקיי, יש לנו את האתר צחוק, שאני בשלב היום. לא אפשר, יש באתר הרבה... קודם כל יש לנו בדיחות, המון בדיחות. בדיחות ופינות הומור וחדשות מצחיקות. תראו לנו קצת בדיחות. אוקיי, אז איך שאתם רואים, יש לנו בדיחות בכל מיני נושאים, מגוונים, והכל לכבוד ויותר. עכשיו, יש כאן בדיחות מכל הסוגים, לכן בדיחות קרש. איזה ז'אנר אתם הכי אוהבים? קרש, בדיחות גזעניות. זה לא שלא נכון, גזעניות. גזעניות. איך בעצם בניתם, איך חשבתם על הרעיון הזה של לבנות אתר שמוקדש רק לבדיחות? אנחנו חשבנו, הלכנו לכל האינטרנט, וחשבנו פשוט מה חסר בשוק הישראלי של האתרים. כאילו, הסתכלנו, ראינו, כיוון שאנחנו אוהבים הומור, אז החלטנו נעשה לא רק אתר של הומור, אלא אתר שנקבל גם בדיחות, גם הומור, גם הכל. אז כמה זמן לקח לכם לבנות את האתר הזה? משהו כמו 4 חודשים, יחד עם זה שקראנו הרבה מאוד בדיחות ונתנו מצחוק. אפילו אנחנו גרדים אותם אנשים שקוראים את הבדיחות של מה זה לא מצחיק. מה זה אומר? 5 סמיילים זה הכי מצחיק, אחד זה עבור על... אז בוא תקרא לנו ככה איזה בדיחה שבחרת. למה בגן עדן יש רק פולני אחת? למה בגן עדן יש? רק פולני אחת? למה? אז זו בדיחה עלינו. אולי, לא יודע. אני שמעתי שבבית שלכם תלו לכם שיני שום וחמסה על המחשב. אתם יכולים להסביר לי? זה נגד התקפת הווירוסים החדשה שיש לכל השאלה. הם לא נדבקים, חסינים לחלוטין. יפה מאוד. אז סחה, דרך אגב, לפני 5 ימים הייתה לכם יום הולדת, מזל טוב. מזל טוב. תודה. שיחקתם אותה עם האתר הזה ושתצליחו ובאמת אחלה אתר. ומכאן אנחנו עוברים לתחרות בניית האתרים שגל מיד יסביר לכם עליה. תבנו אתרים טובים, תבנו ילדים טובים ועד שבוע הבא. ביי ביי.